היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין מאפה שמרים מאוד טעימים ומאוד קלים להכנה. הרבה פעמים אני ככה נתקלת בתגובות של אני לא יודע איך לקלוע את זה, זה קשה. אז המאפים האלה הם בדיוק הפתרון המושלם ככה לכל מי שמרגיש שקשה לו לקלוע את המאפים. הם מאוד פשוטים להכנה, קלים, טעימים. המאפים האלה אני ממלא אותם בממרח נוטלה, מי שאוהב ממרחים אחרים בהחלט יכול להחליף. וגם ניתן להמיר לפער, ונכתוב לכם בתיבת תיאור את האמרות. פשוט, קל, טעים, מה צריך יותר מזה חברים? שנייה לפני שנתחיל, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, תלחצו על הרשמה ועל הפעמון, ככה תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות. בואו נתחיל.